שלום חבר הכנסת אוחנה. שלום. שלום ובוקר טוב לכם. טוב, אז בוא נתחיל בשאלה הזו באמת. האם נראה לך שאתה רוצה להתקבל איזשהו יישוב מסוים עם המשפחה שלך, בן הזוג והילדים, ואומרים לך לא, אין כניסה ללהט"ב? טוב, זה כמובן בולשיט, סליחה שאני אומר במילים כל כך פשוטות. זה לא בולשיט. אני לא לשמוע, אבל אני לא לדבר. זה השבע בית, זה בדיוק זה. אפשר לשמוע את חבר הכנסת? אני אענה? כן. משום שהסעיף הזה נועד לתת מענה לפסק דין כעדן, שכידוע דובר שם, האם אפשר להקים יישובים ליהודים או לא, או שכל יישוב חייב להיות פתוח לכולם. ואהרון ברק, שלא חשוב בימניות יתר או באיזה קיצוניות יוצאת דופן, אמר שזו הייתה ההחלטה הקשה ביותר שהוא נתן מימיו. כלומר, זה לא הטובים נגד הרעים, החשוכים נגד הנאורים. האם הרעיון הציוני יכול לאפשר את יהוד הגליל למשל, או שלא, אסור לדבר על יהוד הגליל, זו גזענות. האם הציונות היא גזענות? אני חושב שמי שטוען שהחוק או הסעיף הזה הם גזעניים, כמוהו כמי שטוען שהציונות היא גזענות. ואגב ריבלין, בואו נדבר קצת על צביעות, משום שאני לא יודע אם נשמע על הנשיא ריבלין או לפוליטיקאי ריבלין. לא, אבל אני רוצה לדבר איתך על הרחבה של הפרשנות המשפטית. שנייה, אבל הוא רוצה להגיד משהו על ריבלין שהוא צבוע, תני לשמוע. זה דברים חשובים. ב-18.7.2007 עברה בקריאה טרומית בכנסת בתמיכת הקואליציה, אני רוצה להזכיר על קדימה, כן, עם ציפי לבני כאחת מהבחירות וכולי וכולי, הצעת חוק הקובעת כי אדמות קק"ל יוקצו ליהודים בלבד. ההצעה מיועדת לעקוף את פסק דין כעדן. עכשיו, מילא חברי קואליציה שהצביעו בעד, את יודעת, משמעת קואליציונית וכולי, אבל מה יאמר חבר האופוזיציה ראובן ריבלין שהצביע בעד? זה מעניין אותי בעקבות מכתבו. עכשיו בוא נעשה שנייה סדר עם הסעיף 7ב הזה. מה הוא בעצם אומר? כי יש בחוק הקודם, בזמנו בכנסת, כתוב, מה זה היה, ענת, איזה חוק זה היה שם? של חוק ועדות קבלה. חוק ועדות קבלה, כתוב, זה חוק קיים. מאפשר לקהילות בשנת 2011, נכון? בשנת 2011, הוא מתיר בעצם לעשות ועדות קבלה, כדי לא לפגוע באופי של היישוב, אבל הוא אומר שזה לא יהיה על בסיס גזע, מין, דעות פוליטיות וכדומה. לא הבנתי, כאילו, מצד אחד מותר לשמור על האופי, מצד שני אסור לעשות אפליה. זה המצב כיום. וריבלין מדבר על ההרחבה, על הפרשנות, זה בדיוק מה שאמרתי לאוחנה. לא הבנתי, מה אתה אומר? שזה בעצם ללכת עם ולהגיד שאנחנו בלי. זה בדיוק זה. עכשיו אני רוצה לשים את זה על השולחן. הנוסח של החוק הוא לא קל. אני מודה, גם לי הוא לא קל. ואני בהחלט מוכן לשמוע, ואני מבין שהיום אני גם אשמע, אם רק תאפשרו לי להיכנס ולהתחיל את הדיון. מיד. גם הצעות שנועדו מחד לתת מענה לפסק דין כעדן, ולרצון למשל לייהד את הגליל, ומצד שני לא יהיו קופוגניות. אז אני בהחלט מוכן לשמוע אותם. אני רק מדבר כאן נגד הצביעות, ואם אתה רוצה דוגמה נוספת לצביעות, 5 ימים אחרי שהעברנו את החוק הזה בקריאה ראשונה, חרב זעקותיה של האופוזיציה והמחנה הציוני ומרץ וכולי, בכפר ורדים ביטלו את המכרזים שזכו בהם יותר מדי ערבים. עכשיו, למה זה עניין אותי? כי אמרתי, בטח כפר ורדים, איזו התנחלות מבודדת בשומרון. בדקתי מה היו תוצאות ההצבעה לכנסת בכפר ורדים. אז כמעט מחצית מהתושבים הצביעו למחנה הציוני. כן, יש שם ויכוח גדול ביישוב. עוד 14% למרץ, עוד 15% ליש עתיד. אוקיי. חבר'ה, כפר ורדים זה אתם, זה לא אנחנו. כפר ורדים זה כולנו, זה חלק מהמדינה הזו. אני רוצה, הוא מתכוון אליי. זה הבנתי שהוא מתכוון אתם אליי. אתם, אני מתכוון לאופוזיציה. הבנתי. אני אופוזיציה גאה. לא, אמרתי לא, לא, בסדר, לא, לא. אני לא, גם אם תגיד לי שאני... בכל מקרה זה לא אני, שיהיה ברור. גם אם תגיד שזה אני מאוד גאה וזה בסדר גמור. אמיר, מה אתם מציעים עכשיו אבל בזה, שהדברים יהיו על השולחן? מה אתם אומרים? על השולחן מותר להגיד, אנחנו יישוב. השאלה אם יש... זה מה שנעשה. לא, אבל כרגע, כפי שזה מופיע בסעיף 7ב, זה אומר... שבע בית, כפי שהקראתם, כפי שדיברתם עליו, כך זה מופיע. שאל השולחן, מותר להגיד זה יישוב? בהכרח נעולים לנוסח הזה, בואו נשמע. ליהודים בלבד, אבל יש מקום לשינויים? אגב, לא נכון, לא כתוב ליהודים בלבד. כתוב במדינה רשאית לאפשר לקהילות לרבות בני דת אחת או לאום אחד. אבל זה נכון לנצרת אלית? זה נכון לנצרת אלית? חוק מתיר גם יישובים לערבים בלבד. מה עם נצרת אלית? מה עם, אתה יודע, שגב שלום, שאדון אביטן היהודי ביקש לבוא לגור שם, אבל בג"ץ אמר לו לא. זה לקהילות נפרדות. בג"ץ, אותו בג"ץ של אהרון ברק. אוקיי. קיצור, צריך לרבע פה איזה מעגל שהוא בלתי אפשרי. רגע, אמיר אוחנה, שאלה האחרונה. יש מקום לשינוי, להכנסת שינויים בסעיף הזה, או לא? מבחינתך. אנחנו חושבים שכפי שהחוק הזה עבר בנוסח שלו בקריאה הראשונה, אפשר להעביר אותו גם בקריאה שנייה.
שלישית, אבל אנחנו בהחלט לא נעולים. אנחנו מוכנים לשמוע הצעות טובות יותר, נבחר את הטובה מכולן ונרוץ קדימה. אוקיי. אמיר אוחנה, נשחרר אותך לעבודה. תודה רבה. תודה רבה. 100%. תודה רבה.